הסמל של מדינת ישראל הוא מנורה עם שני ענפי זית. וזה נלקח מהחזון שיש בספר זכריה, ששם המנורה מתוארת כששני ענפי זית מצידה, ושני ענפי הזית האלו מסמלים כדברי הנביא את שני בני היצהר, את שני המשיחים, המשיח הכהני, בזמן של זכריה הכהן הגדול יהושע בן יהוצדק, והמשיח המלכותי בתקופה הזאת זרובבל בן שאלתיאל מזרע מלכות בית דוד. אבל המנורה היא מנורת שבעה קנים, כשם שמתואר את המנורה בספרי התורה, בהוראות של המשכן, בספר שמות וגם בספרים שבאים לאחר מכן. וראו זה פלא, כאשר אחרי חילול המקדש בידי אנטיוכוס, סביב שנת 167 לפני הספירה, כאשר הוא מחלל את המקדש, מפסיק את העבודה פולחן התמיד ומציב פסל שיקוץ משומם במקדש, החשמונאים, כאשר הם משתלטים על ירושלים, הם מתארים את המקדש ומציבים מנורה שיש בה שמונה קנים. למה שמונה ולא שבעה? ולמה ימי חג החנוכה הם שמונה ולא שבעה? אז יש לנו מסורות שונות. בספרי המכבים נאמר שהם לא יכלו לחוג את חג הסוכות, שיחד עם שמיני עצרת, שמחת תורה, הוא שמונה ימים, אז לכן הם חגגו עכשיו שמונה ימים תשלומים על חג הסוכות שלא יוכלו לחגוג אותו. האגדה בתלמוד הבבלי, שהיא מאוד מוכרת בגרסאות שונות וגם שירים לילדים, מדברת על פח שמן שנמצא והיה צריך להספיק ליום אחד והספיק לשמונה ימים. אבל האם בפרספקטיבה מקראית אנחנו יכולים לומר משהו על ההבדל שבין שבע לשמונה? מאוד מעניין, דווקא המקור הכהני בתורה שמכיר בקדושה של מספר שבע, אבל נראה שהוא שומר איזה קדושה מסתורית מיוחדת דווקא ליום השמיני. אני אתן כמה דוגמאות. טקס ברית המילה, שהוא אחד הטקסים שבגזרות אנטיוכוס אסרו על קיומם, נערך ביום השמיני ולא ביום השביעי. הרבה תומעות חמורות בתורה מסתיימות אחרי שבעה ימים, והיום השמיני הוא יום הטהרה. החגים הגדולים. פסח, לפי התפיסה הכהנית, מורכב משמונה ימים, כאשר יום אחד הוא יום הפסח, ב-14 לחודש הראשון, ואחריו שבעה ימים של חג המצות. זאת אומרת, אחד פלוס שבע, ביחד שמונה. דבר דומה בחוקה הכהנית לגבי סוכות. הזכרנו את זה קודם. שבעה ימים ימי חג הסוכות, והיום השמיני, שמיני עצרת. אז כל התבניות האלה של קדושה, הן תבניות של שמונה, אם זה שמונה באופן פשוט, או שבע פלוס אחד, אחד פלוס שבע. ואני רוצה לסיים בטקס שהוא הטקס הקדוש ביותר, והחשוב ביותר בתוך החוקה הכהנית של התורה, ביום החשוב ביותר בשנה, שזה יום הכיפורים. לפי ספר ויקרא, פרק ד' זין, מה עושה הכהן הגדול כאשר הוא נכנס לבית קודש הקודשים? פעם בשנה, רק פעם אחת בשנה. נאמר שם, אני קורא מויקרא פרק ד' זין, ונאמר שם שהכהן נכנס עם מחתה, עם גחלי אש, כדי שהם יוצרים איזה מיסוך בינו ובין האל. ואז כתוב, ולקח מדם הפר, הוא נכנס עם דם של פר, ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן הדם באצבעו. כלומר, פעם אחת הוא מזה על פני הכפורת, הכפורת זה המכסה של ארון הברית, ושבע פעמים לפני הכפורת.
כלומר, 1 פלוס 7. ואפילו במסורת של חז"ל, שנכנסה גם לתפילה של יום הכיפורים, הוא סופר, והוא סופר 1. 1 ו-1, 1 ו-2, 1 ו-3, 1 ו-4, 1 ו-5, 1 ו-6, 1 ו-7. כך היה מונה. ויחד, 8. זאת אומרת, לפי התפיסה הכהנית, המספר 8 קדוש יותר וחשוב יותר מן המספר 7. אני חושב שהחשמונאים שהיו כהנים בעצמם ממשיכים את המסורת הכהנית הזאת. ולכן הם קבעו מנורה של 8 קנים וקבעו את ימי חג החנוכה 8 ימים ולא 7 ימים. חנוכה שמח.